ואתן צודקות בדרך כלל. 85% מהמקרים אתן צודקות. אבל מה קורה ב-15% הנותרים? מה קורה? בדרך כלל כל אנשים בהופעה כשאני שואל עושות, לא, גם איזה אני צודקת. נכון? תמיד אתן צודקות. כי אתן יותר חכמות מאיתנו. כי אתן מבינות, אתן גם מכילות יותר מאיתנו. וכשאנחנו לא מסכימים איתכן, אתן מכילות את זה ויורקות את זה חזרה אליי. כנראה שלא הבנת, חמודי. תמיד יהיה יותר עכשיו שזה נגמר